שלום יעל, שלום דוקטור. מה שלומך? אתה יודע, עייפה, חלשה קצת. ואיך את מסתדרת בעבודה? בסדר, קצת יותר קשה, הלחץ מתיש אותי מוקדם. אבל תומכים בי שם. יופי, זה חשוב. אז יעל, תראי, כמו שאת יודעת, בשבוע שעבר את הגעת אליי ואנחנו בעצם לקחנו דגימה לביופסיה מהנפיחות שהייתה לך בצוואר. את חשבת מה זה יכול להיות? הסתכלתי קצת באינטרנט, אתה יודע, אבל היו כל כך הרבה דברים ואני פשוט לא יודעת כבר מה לחשוב. כן, אני מבין. אז בואי, אני עכשיו אתן לך את התוצאות של הבדיקה, ואם יש לך איזושהי שאלה, אז כמובן את מוזמנת לקטוע אותי ולשאול. אז בעצם בתשובה שחזרה מהביופסיה, אנחנו ראינו שיש לך גידול. הגידול הוא בקשר לימפה, גידול המשמעות של זה שזה סרטן. בואי תשתי. תראי יעל, אני מבין שזה בשורה שקשה לשמוע, אבל מאוד חשוב לי להגיד שיש לנו טיפול לסרטן הזה, והריפוי הוא מאוד מאוד גבוה, אוקיי? בעצם הסרטן שלך זה הודג'קין לימפומה, ובגלל שהגידול בלימפוציטים ויש חלוקה מאוד מהירה של התאים, אז הטיפול שהוא הורג תאים מתחלקים, הוא יכול בעצם להתגבר על הסרטן. מה שחשוב להבין זה שאת תבריאי ממנו ותהיי בסדר. אבל מסרטן מתים. אז הסוג הזה של הסרטן הוא באמת אחד הסרטנים שלא מתים ממנו, שמבריאים ממנו, ובמיוחד בחורה ספורטיבית כמוך, אני בטוח שתוכלי לעמוד בכל הטיפולים האלה ולהבריא. אחוזי הריפוי... אמרת שעכשיו שאני אהיה בסדר. נכון, את תצטרכי לעבור טיפולים, טיפולי כימותרפיה, והכימותרפיה פועלת מאוד טוב על הסרטן הזה ומבריאים. כימותרפיה זה לא טוב, אי אפשר משהו אחר, לעשות ניתוח, להוציא את זה וזהו. כימותרפיה אני לא יכולה. למה את לא יכולה? אני עומדת להתחתן ואני לא יכולה. הבנתי. מה שאני רואה בטלוויזיה, תמיד כולם בלי שיער, כולם זה לא טוב, אני לא יכולה ככה לחתונה. מתי החתונה שלך? החתונה עוד חודשיים, אני לא יכולה, הבנתי. אי אפשר. כבר הכל מוכן. אז תראי, כרגע הדבר הכי חשוב מבחינתנו זה הבריאות שלך, וזה בעדיפות יותר חשובה מאשר החתונה. אז אנחנו צריכים להתמקד באיך אנחנו מטפלים ואיך אנחנו מבריאים, ולחתונה נדאג אחר כך. כי בסופו של דבר אנחנו מדברים פה על החיים שלך ואנחנו צריכים להתחיל לטפל. את צודקת באמת שלכימותרפיה יש תופעות לוואי מסוימות, וזה כולל בחילות לפעמים, הקאות, נשירת שיער כמו שאמרת. נעשה את זה אחר כך, אחרי החתונה יהיה יותר טוב. אז לא, אי אפשר לחכות עם זה לאחרי החתונה. נחכה עם החתונה לאחרי הטיפולים. אני לא יכול לחכות, חיכינו הרבה זמן ועכשיו הכל מוכן, וכבר אמרנו שאי אפשר יותר, אפשר להזיז את זה. בואי נעשה דבר כזה, אני רוצה לקבוע פגישה שבה נדבר על הטיפול יחד עם הרופא המומחה, ותגיעי לפגישה הזאת עם בעלך, עם ארוסך, סליחה. אני רוצה שתדברי עם ארוסך ושתוכלו להגיע להחלטה משותפת שצריך להתחיל את הטיפולים האלה מהר, כי זה מאוד מאוד חשוב. צריכה לדבר איתו. בסדר, ואני יודע באמת שזו בשורה שקשה ככה לקלוט.
אני רוצה שתדעי שאת תמיד יכולה להתקשר אליי, יש לך את הטלפון הפרטי שלי, נכון? אני נתתי לאמא שלך כשטיפלתי בה, ואם תרגישי איכשהו שאת עבודה או שאת צריכה להתייעץ במשהו, אז אני תמיד ברשותך. תודה. ביי.